שלום תלמידים, מה שלומכם? אז עכשיו אני רוצה שנעבור ביחד, אני ואתם, לתרגיל שלנו, עמוד 20, תרגיל 2, שזה יחיד רבים. יחיד בית מלון, אז ברבים זה בתי מלון. אתם למדתם בשנה שעברה גם על סמיכות, אז לכן אני גם בשיעורים הבאים, אז אני גם אשלח לכם סרטון בנושא הזה. בית חולים, בתי חולים. יש לנו ברבים בתי מרקחת, אז שזה ביחיד בית מרקחת. בתי חרושת, מסענע, אז שזה בית חרושת. בתי ספר, שזה בית ספר. בבקשה נא לכתוב את התרגיל הזה על המחברת שלנו. בוא ביחד ליחיד ויחידה נפתור את זה. יחיד, עוסק, יחידה עוסקת, רבים עוסקים, רבות עוסקות. יחידה דואגת, אז יחיד דואג, רבים דואגים, רבות דואגות, מה שיש לנו פה. גם ביחידה גוברת, גוברים, אז ביחיד גובר וברבות גוברות. גם יש לנו עוד בוחר, ביחידה בוחרת, ברבים בוחרים וברבות בוחרות. עוד פעם אני רוצה לקרוא לכם בבקשה את המילים וגם בבקשה ללמוד אותם היטב. מעצב פנים, מוסמם דاخلي, מקצוע מהנה. מוסדות להשכלה גבוהה, מעהד التعليم العالي, معني قيمنا. תעודה, شهادة, גובר, יזדד. מבני ציבור, מבענין عامة. בית מלון, פונדוק. פרטי, שخصي, תכנון, תחתית, חלל פנימי, פراغ داخلي, איכותי, ذو جودة, רהיטים, אתת, תפקיד, وظيفة. צריכים احتياجات, רצון, إرادة, دايرين سكان, משקף, يعكس, טעם, אישי, ذوق, شخصي, حضر شنا, غرفة نوم, رجوع, هادئ. בבקשה, הדול כלמات, אם אפשר לכתוב אותם במחברת המילים, גם את התרגילים האלה, לפתור אותם וללמוד אותם טוב טוב. אני מבקשת מכם לכתוב את המילים במחברת מילים. אם יש חלק מכם שכבר כתב אותם, אז זה מצוין. לחזור עליהם עוד הפעם וגם לתרגל קריאה עוד הפעם.